לחלום מותר כל הזמן. את זה אף אחד לא יכול לקחת לנו. ערוץ הכנסת מתעד את ההיסטוריה הישראלית. איך לא קמנו כל אנשי גוש קטיף ועשינו משהו? מה זה ככה לצאת? הסיפורים מאחורי קבלת ההחלטות. אמר לגולדה, יש עם פלסטיני, תלכי לדבר איתה. והיא אומרת לו, אין עם פלסטיני, אני פלסטיני, כתוב לי בתעודת הזהות. הסודות השמורים. אני הכרתי אותו כילד, אבל לא ידעתי שהוא אבא שלי עד גיל כמעט 30. רגעי המתח והאימה. השרים נכנסו לחדר הזה, שכן שאנחנו יושבים. לצאת מהר מהחדר הזה, פה נופלים פרזים מבית לחם, מכיוון בית לחם. ושעות הניצחון. האם ניצחנו? ניצחנו. ואני נופלנו בצד של ניצחנו. יוצרים תעודה בערוץ הכנסת.